דלת. פסקה יוטט, נכון? כן. אפילו אם רואה אדם שאימא שמתעורר בליבו להחליט בדרך ישרה, מתגבר יותר בעבודת השם יתברך, מתגבר בו היצרה יותר, הוא מפילו. לתאוות ושפלות, מכל מקום לא יתחרט כלל, להתגברותו וסיפור על גבורתו, על המכשולים שיראו לו בדרך עילויו ישוב בתשובה, ידע שכל זה כלול בכלל תאה בדבר מצווה, זה פטור מחטאת. ולא יראה כלל, כי אם יראה קדושה ותשובה ייקח מכל דבר. כן, מה אומר לנו פה הרב? אדם שם לב שהוא יתעורר ללכת בדרך הישר, להתגבר, בכל אופן הוא מתמלא בתאוות כן, אפילו יותר מאשר מה שהיה מקודם. זה מתסכל, נכון? כי הוא אומר, כשהייתי איש מאנשי העולם, לא הייתי מתעסק עם כל מיני דברים יצריים כאלה, ועכשיו פתאום זה מתחיל להטריד אותי כל זה. כן, אז אפילו הוא רואה אדם שמה שאתה רואה בלא להחזיק את הרשע, להתגבר יותר בעבודה שאין בה, להתגבר בו היצרה יותר מפלות תאוות ושפלות, מכל מקום לא יתחרט כלל על התגברותו, ויוסיף גבורה על גבורתו, על המכלולים שראו לו בדרך עילויו, ישו בתשובה. ידע שכל זה כלול בכלל תאה בדבר מצווה, דה פטור מחטאת. ולא יראה כלל, כי אם יראה, קדושה ותשובה ייקח מכל דבר. כן. כן, בואו נראה את הסיפה. אומר הרב, טוב, זה בעיה, כי לכאורה הוא ידרדר גם כן כתוצאה מהעלייה שלו. עכשיו, הוא לא מכחיש את זה שיש לו התקדמות. או, במקום אחר, קודם הוא חשב רק על מטרות חומריות לגמרי, ושום דבר רוחני ושום דבר מוסרי לא עניין אותו. עכשיו מעניינים אותו דברים מוסריים, רוחניים, הוא לומד תורה וכולו, אבל הוא נופל כל מיני נפילות שלא היו קמים בו קודם. אבל מכל מקום הוא מתחרט כלל גבורתו ומסיף גבורה גבורתו, כן, צריך להוסיף גבורה, הכוונה היא עכשיו נוצרו לך התמודדויות חדשות כתוצאה המצב החדש, ועל המכשולים שיראו לו בדרך אלוהי ישו בתשובה, ידע שכל זה כלול בכלל תאה בדבר מצווה, אתה פטור מחטאת. כן, זאת אומרת, חז"ל, כשמדברים על ההלכה הזאת, שאדם שתאה בדבר מצווה, אדם שעשה עבירה בשוגג בשבת, בגלל שהוא חשב שהוא צריך למול את הבן. אבל בסוף מתברר שהתינוק הזה בכלל לא הגיע למילה, הוא ביום השביעי. נקרא תאה בדבר מצווה. אז הוא פטור מחטאת, זאת אומרת, העובדה שאתה נמצא במחשבות של מצווה, מקלה על משמעות העבירות. זה כמובן גם למה, מסברה. כיוון שזה בהקשרים חיוביים. ולא רק כלל, כי אם יראה, קדושה ותשובה היא כאן כל דבר. עכשיו, מה שאומר פה הרב, לא צריך לפחד עכשיו, ולהגיד, וואו, בגלל שאני עשיתי את השינויים, אז קרה לי מה שקרה לי, וזה מה שדרדר אותי וכו'. כי אם יראה, קדושה ותשובה היא כך מכל דבר. טוב, כן. בהכרח שאותם תעבוד בזכות לא בזכות, תכלס זה התופעה. עכשיו להסביר את הקשרי הסיבה והתוצאה, אפשר לעשות לשער מה גורם למה. בואו נתחיל דוגמה, יש כמה דברים שיכולים להיות, יש גם דברים יכול להיות שהם יותר פנימיים. בואו נתחיל לדבר פשוט שיכול לקרות. תעסוקה. יכול להיות שאדם בנטייה הטבעית שלו הוא איש ששייך מאוד לעולם המעשי, ככה התסיסה של העולם מאוד נותנת לו תעסוקה. הוא עכשיו החליט שהוא עושה תהליך של תשובה, לכן הוא הפסיק את העיסוקים המעשיים ופנה לבית המדרש. מה לעשות? הוא חייב לעשות את זה, כי לפחות בהתחלה. אם ידריכו אותו טוב, יגידו לו שצריך לעשות את זה בצורה מאוזנת וכולו. כן, בוא נניח שהוא לא דרך נכון, הוא לא חושב דברים נכון, תכף הוא מוצא את עצמו בבית המדרש, ובאמת הוא מרגיש קרבת אלוקים, מרגיש התפתחות בעירת שמיים, בטח בלימוד תורה וכולו וכולו. מצד שני, העובדה שהנפש שלו צריכה את המעשיות כדי להתעסק באיזשהו דבר ולצאת לפועל, גורמת לו סוג של דיכאון כזה קצת, ומין... אז כתוצאה מזה הוא מוצא את עצמו מתעסק בכל מיני תערבות שהוא לא התעסק איתן. כי הוא היה שייך לעשייה הקודמת. אז זה דבר, אמרתי כבר שני דברים, כן? יכול להיות שההתעסקות השיחה לו את הדעת מהתאוות שלו,
עכשיו הוא פחות מתעסק, הוא נמצא בעולם יותר רוחני. יכול להיות שההתאמה להתעסקות יוצרת לו עיצבון כשהוא לא עוסק, עוסק בזה, והעיצבון זה תמיד יוצר חולשה. החולשה מחפשת כל מיני, העיצבון מחפש כל מיני פתרונות קלים להסיח את הדעת בעיצבון, והפתרונות הקלים זה ללכת לתעבוד. זה הכי קל. אז הנה עוד דבר. עוד דבר שלישי יכול לקרות, זה שהוא, איך נקרא לזה ככה, חונק את עצמו. כן? זה קשור למה שאמרנו מקודם, אבל לכל זה תופעה אחרת, זה באמת שלחץ כזה שנוצר עצמו. והלחץ הזה, זאת אומרת, זה קשה בהתחלה לווסת את הדבר הזה, והלחץ הזה שנוצר, אז מחפש פורקן. הפורקן הוא בא לידי ביטוי בצורה יצרית, מה שלא היה קיים קודם. אז הנה אמור שלושה דברים. ההיסח הדעת כתובה מהתעסקות, העיצבון שמחפש מסיח דעת, והלחץ הנפשי, הפנימי, שמבקש... זה דברים פסיכולוגיים שיכולים לקרוא מזה. יכול להיות שיש פה גם משהו יותר פנימי, כן? זה דבר שכל הגדול מחברו יצאו גדול ממנו. זאת אומרת, במהלך האלוקי, כשיש תוספת קדושה בעולם, אז הקדוש ברוך הוא, כדי ליצור את איזוני הטוב והרע בעולמנו, אז יש גם משהו רע שמתגבר, מה שלא היה קודם. כן, זאת אומרת, זה משהו רוחני כזה שקורה פה. גם יכול. מה? קשה לדעת, כי גם הדבר הרוחני הזה סוף סוף הוא מתלבש על כל מיני דברים אחרים, כן? זה קשה לדעת. ויכול להיות טוען לטעון, כל מה שאמרת מקודם, זה בדיוק האופן שבו הוא פועל היצר הרע הזה, זאת אומרת, התהליך הרוחני הזה. אולי. כרגע מה שחשוב זה השורה התחתונה, שתכלס יש עוד נפילות, והשאלה איך יש נפילות שהתחדשו, שלא קודם מצב הקודם, והשאלה איך מתייחסים אליהם. אז זה אומר שאומר הרב, אל תעשה את החשבון שעכשיו, הנה, זה תופעות לוואי של ההתפתחות. אם בסך הכל אתה מתפתח, אז תאחוז בדרך הזאת. עכשיו, יכול להיות שאתה צריך לתקן כל מיני דברים. כלומר, כמו שאמרנו, אתה לא נתת את הדעת מספיק. אם נניח יש את הדברים הפסיכולוגיים שהזכרנו מקודם, לא נתת את הדעת מספיק על התהליך, ויכול להיות שעשית אותו בצורה שהיא לא מתאימה. כן, זאת אומרת, אתה עשית אותו קיצוני מדי. אתה צריך עכשיו לשלב גם דברים מעשיים בתוך המציאות שאתה נמצא בה וכו'. כן, אבל בסך הכל אתה מתפתח, צריך עכשיו ליצור את הגבורה המסוימת להתמקד בחסרונות האלו, כן? מה, אבל אני יכול לחזור על הסוף, וידע שכל זה כלול בכלל... מה זה, על? וידע שכל זה כלול בכלל דבר בין... כן, מה זה תראה בתור המצווה? כלומר, שאדם נמצא במחשבות חיוביות ויש לו נפילה בתוך המחשבות החיוביות. תראה בתור המצווה, הוא מתכוון לעשות מצווה, מחשבה חיובית, אבל תכלס... הוא עושה עבירה עכשיו. אז הוא במהלך של הוצאה לפעול דבר חיובי, שיש דברים נפילות בתוך זה. אבל התהליך הכיוון הוא טוב. כן, זה מתואר מצוין. חף. ברפיון הרצון הגורם כמה מכשולים השם הרבה חסרון הכוח הגופני. אף שגם הוא אחוז בכמה גורמים מוסריים. מכל מקום בתיקון התשובה צריכים לדקדק על כל הגורמים לפריון הרצון, להשתדל בתיקון כללי, בין ביחס המוסר והתואר הרוחני, ביחס הגוף וחיזוק כוחותיו. כדי שהאומץ הנפשי מצוי ביתר תיקון ושכלול בסיסי. כן, מה אומר לנו פה הרב? ברפיון הרצון הגורם כמה מכשולים, השם הרבה חסרון הכוח הגופני. כלומר, לפעמים אדם יש לו חולשה בגוף. והחולשה בגוף גורמת לו, מה לעשות, שאנחנו חלשים בגוף הזה, גם גורם לנו קושי להוציא לפועל דברים חיוביים. אנחנו גוררים רגליים, מה שנקרא, לא בגלל שאנחנו לא רוצים, אלא בגלל שהעייפות הגופנית גורמת לזה שאדם לא יכול לחיות בעוצמה של גבורה. אף שגם הוא אחוז בכמה גורמים מוסריים, זאת אומרת, גם אם אתה מגלה אצל עצמך שרפיון הרצון נובע גם מגורמים מוסריים, ולא רק מהחולשה הגופנית, ולכל מקום, בתיקון התשובה צריכים לדקל על כל הגורמים לפריון הרצון. זאת אומרת, ואם יש לך דברים שקשורים לגוף, אז אתה תתקן אותם. משתדל בתיקון כללי, בין יחס המוסר והתואר הרוחני, שגם הוא חלק ממה שגורם לרפיון, ודאי, בין יחס לגוף, חסרים אותו רב. זה אומץ הנפשי, מצוי ביתר תיקון ושכלול בסיסי. כן, לא יודע מה, אם זה עייפות, אם זה מחלה, אם זה רעב,
וכן הלאה. אז יש דברים פשוטים שקל לתקן אותם, ויש דברים שיותר מסומך לתקן אותם. ביחס לגוף. אבל תנסה להגיע לתוצאה המיטבית בהקשר הזה, כדי להעמיד את גופך במצב הטוב ביותר בעניינים הללו. טוב, עד כאן.